בוקר יום, החום הפך לקום, הזמן רץ לאחור, ובמראה נראים פרצופים כל כך מוזרים. גרמניה, איטליה, לא זזל. סיליה, אני אוסרת עלייך להשתמש בביטויים כאלה. סליחה, אמא, אבל אני מעוצבנת. הטילו עלינו להכין למחר הרצאה על אוסטרליה, ואינני מוצאת אותה על המפה. אין פלא, את מחפשת אותה ליד אנגליה, וזאת טעות. כבר הסברתי לך שיבשת אוסטרליה נמצאת רחוק מאוד מכאן. מעניין. יפה, אליזה, עכשיו בוודאי תמצאי אותה. הנה היא! איפה? היא נראית כמו קטם גדול. אוסטרליה היא יבשת גדולה וגם מעניינת מאוד מהרבה בחינות. כך אומר גם המורה שלנו, אבל אני לא מבינה מדוע. אני רק יודעת שחיים בה קנגורו, דובי קואלה, חיות כיס והרבה בעלי חיים אחרים. וגם הרבה כבשים שהביאו לשם האירופאים לפני שנים. והכבשים מעניינים אותי עוד פחות מהקנגורו המגוחכים והציפורים המטופשות. אוו! סיליה, מה איתך? מה יש לך נגד הכבשים? הם דווקא חמודים. אני מקווה שאינכם פוחדים ממני, מלכתי. לא, אנחנו רועדים בגלל העכבר הנורא. הוא מאחורי הדלת. הוא מחכה שנניח לו להיכנס. כן, אבל העכברים אינם מזיקים. סיליה הביאה פעם עכבר הביתה. הוא פחד מאיתנו יותר מאשר אנחנו ממנו. אליזה, סגרי, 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 בבקשה. דבר יותר לאט. הנה, הנה העכבר, אליזה. יוצא מן הכלל, היא רועדת כמו עלה נידף. ולנו היא מטיפה לאהבת עכברים. אבל איך יכולתי לדעת שמדובר בעכבר ענקי כזה? העכבר הזה גדול כמו קנגורו. אתה צודק, נבי, הוא גדול כמו קנגורו. בכיתה שלנו תלויה תמונה של קנגורו, והוא נראה בדיוק כמו... הרי זה בכלל לא עכבר. מלכתי, העכבר הזה הוא קנגורו. קנגורו קטן וחמוד. חכה! בואי נה, אל תברח. מדוע אתה פוחד מאיתנו? לא נפגע בך לרעה. חכה, קנגורו. בבקשה. הוא נעלם כאילו בלע אותו האדמה. אני לא מבינה מדוע, אבל אם אתם דווקא רוצים, אשלח אחריו את החיילים שלי. הוא כנראה התחבא בתוך עדר הכבשים שנשלח לכאן במשלוח האחרון מאוסטרליה, וכך הוא הגיע לארץ הפלאות. כאן בארץ הפלאות יש כבשים שנשלחו מאוסטרליה? בוודאי! מנבאים לנו חורף קר מאוד, ולכן יהיה לנו צורך בהרבה צמר. אני מכינה לכל נתיני ארץ הפלאות סוודרים חמים לחורף. זה ממש בלתי נסבל, מהבוקר עד הערב רק לסרוג ולסרוג. אני רוצה הביתה. ותמיד אותה דוגמה ואותו צבע, איזה חוסר דמיון. ما
בבקשה, היכנסי, הוד מלכותך. מדוע יש פה ריח שרוף? הכבשים סורגות כל כך מהר שיוצא השן מלכתי. ובכן, מה דעתך על הדוגמה? יפה מאוד, הצבע מתאים לעוד מלכותך. כן, אני בחרתי אותו בעצמי. איזו מין עבודה רשלנית. אנחנו עייפות, אי אפשר לעבוד בלי לנוח. בנוסף לכך אנחנו סובלות מגעגועים, אז עם הביתה. זהו יקירתי, ועכשיו עליכן להתחיל מההתחלה, וסרגו סוודר יפה שאפשר ללבוש אותו. הביאו אתכן מאוסטרליה לשם כך. אבל עוד מלכותך. בלי תירוצים, בבקשה, יש לי מלא את פקודותיי. אני זקוקה לסוודרים, אני לא רוצה שנתינה יסבלו מהקור. נתינים מצוננים גורמים לאווירה של חוסר סביעות רצון, וזה מביא לחתרנות תחת יסודות שלטון. נבי, לדעתי המלכה עושה טעות גדולה. אם היא תתייחס בחביבות לכבשים, הם יהיו מוכנים ביתר חשק לעשות למען המאמץ. הצרה היא שהמלכה שלנו לא יודעת בכלל את פירוש המילה חביבות. אם כך עלינו לנסות למצוא דרך כדי להקל על הכבשים, אולי לפחות נסדר להם מקום מגורים נוח במקום המרתף החשוך. שלום ילדה. שלום. אתה תוכל לעזור לנו, הרי גם אתה מאוסטרליה כמו הכבשים, ואתה המתאים ביותר לעודד את רוחן, כך לפחות נדמה לי. הנה הוא שם, מהר! אני חייב לברוח. מהר, מהר, אל תניחו לו לברוח, נלקחו אחריו! אם לא נתפוס אותו, יהיו צרות! אני לא מבינה מדוע הם רודפים אחריו, הם יכולים פשוט לקרוא לו. קיצו עליו ויצרו אותו! אמא! נדמה לי שהוא קורא לאמא. ילדון שלי, אתה פוחד? האנשים האלה התנהגו לא יפה. לא, רצינו לתפוס אותו רק כדי להגן עליו, נכון? רק רצינו להראות לו איפה נמצא האוכל במטבח. אוי, הסתכלי! אני רואה שאנחנו זוכים כאן ליחס לא טוב. אם כך מוטב שנחזור לאוסטרליה מבלי לאבד אף רגע. בוא, קטן שלי. חכו בבקשה. שמעתי מה שאמרת, אבל זה לא נכון, את טועה. את אמנם גדולה ושמנה, אבל... אל תתבייש לצחוק ממני, אני רגילה לזה. גם אצלנו באוסטרליה זה קורה לי כל הזמן. אף אחד לא מתכוון לצחוק ממך, להפך, רק רצוני לבקש ממך שתעזרי לנו לעודד את הכבשים. את בוודאי חושבת שאני אביא אותם לידי צחוק. הסתכל נבי ארנבי, יש כאן דלת סתרים. בבקשה, הישארי כאן. לאן הגענו? מוזר. ברוכה הבאה, אלמה צעירה. רב תודות. שמי טוקטוקי. אולי תוכל לומר לנו איפה אנחנו נמצאים? כן, ברצון רב. בצד השני של כדור הארץ, אלמתי.
אולי במקרה הגענו לאוסטרליה? כן, ליבשת הזאת קוראים אוסטרליה, מאופק עד אופק. רק זה היה חסר לי. הרזק חזק נאבי כדי שלא תיפול. אנחנו נמצאים בצד ההפוך של העולם. כן, איזה פחד. מה שאתם אומרים לא ברור לי, למה אתם מתכוונים? בצד השני של כדור הארץ הולכים עם הראש למטה והרגליים למעלה. מי הכניס לכם רעיון כזה לראש? הסתכלו בי. כוח המשיכה של האדמה פועל כאן כמו אצלכם, ולא איך הייתי אף. כוח המשיכה? אין לי מושג מה זה. אתה לא חייב להיחס במשהו, לא תעוף. האמן לי, לא יקרה לך כלום. כדאי לך לנסות, נאבי. יופי, הצלחתי. ואני תמיד חשבתי שבאוסטרליה עומדים כולם על הראש והולכים על הידיים וגם יכולים לרחף באוויר בקלות. בצורה כזאת? סתם התלוצצתי ואת נפל בפח. לצערי הרב אין לי כעת פנאי בשבילכם, אבל אני מאחל לכם שהות נעימה באוסטרליה. לא, בבקשה, חכה רגע. אולי אתה יכול לומר לנו איך אפשר למצוא את הקנגורו הגדול? הוא כבר לא שומע אותנו, הוא התרחק. אם כך אין ברירה אחרת, נחפש בעצמנו. שלום, שלום, שלום. שם, למעלה, על העץ. הרשו לי להציג את עצמי, כולי דוב הקואלה. נעים לנו מאוד. שלום. זהו נבי ארנבי, ושמי אליזה, ובאנו מאנגליה. מעולם לא שמעתי על אנגליה, היא רחוקה מכאן? רחוקה מאוד. ידוע לך איך אפשר למצוא את הקנגורו הגדול? אני יודע רק איפה נמצאת משפחתי. הם כולם על העץ, אז מעליי. הנה סבי ואבי וגם אחותי. נעים לי מאוד. שלום. אני יכול לעזור לך למצוא את הקנגורו הגדול. את רוצה שאגיד לך? כן, אם תועיל בטובך. זה חשוב לי מאוד. באוסטרליה. רק באוסטרליה יש קנגורו. אבל איפה באוסטרליה? באיזשהו מקום. תשובה טיפשית. אתה יודע מה זה היה? אורניטורינק. זה בעל חיים שמסוגל לחיות גם במים וגם ביבשה, והוא נדיר מאוד. נדיר מאוד וגם טיפש מאוד. שתוק. שלום, אולי אתם מכירים קנגורו יותר גדול מכם? מובן שאני מכיר. זו אמא קנגורו הכי שמנה באוסטרליה וקוראים לה פטי. היא נמצאת שם ליד העץ, אבל אני חושב שהיא מרוגזת מאוד. הבן שלי אוהב לפטפט, אבל הפעם אני חושבת שהוא צודק. לצערנו היא מביישת את גזע הקנגורו. איזו הערה בלתי ידידותית. שלום, אני אליזה. מדוע את לא מוכנה לדבר איתנו? באנו הנה בגללך. ממש כמו כל האחרים. כולם באים הנה כדי ללעוג לי ולצחוק ממני. אבל כבר הסברנו לך שאין לנו כוונה כזאת. אנחנו זקוקים לעזרתך. מדובר בכבשים, אנחנו רוצים להקל את תנאי החיים שלהם. גם החיים שלי לא קלים. אל תלכי, בבקשה יישארי כאן. את יכולה להאמין לי, העניין הוא כזה. מלכת הלב קלעה את הכבשים במרתף הארמון, והם מומללים מאוד כי הם מתגעגעים הביתה. זו האמת? אינך משקרת לי? לא, וגם יש לי כבר רעיון באיזה אופן נוכל לעזור לכבשים. אני מקשיבה. זו כל הבעיה עוד מלכותך, ואם תרשי לי אציג לפנייך את הרעיון שלי. הגברת קנגורו הגדולה מוכנה לשאת בכיס שלה את כל הכבשים לאוסטרליה בכל סוף שבוע כדי שינוחו שם. ומה יקרה אחר כך? ביום ראשון מוקדם בבוקר הם יחזרו ויחדשו את עבודת הסריגה במרץ ובחשק. בשם כל הכבשים אני מבקש מאוד מעלתך לשקול את ההצעה בחיוב. אם אקבל על ידי כך עבודה באיכות טובה יותר, אני מסכימה. תודה, מלכתי.
שלא יעלה בדעתכם לסדר אותי. אם לא תגיעו חזרה בזמן, אשלח עליכם את החיילים שלי. מלכתי, מלכתי, אני לוקחת על עצמי את האחריות. בפעם הראשונה בחיי יש לי הרגשה שזקוקים לי, וזו הרגשה נפלאה. אם את כל כך אוהבת לעזור, הביא אותי בבקשה למלכת השח הלבנה. מרצון רב, זו בכלל לא בעיה. אבל בתמורה אבקש ממך טובה קטנה. את דורשת תשלום? בחיים לא מקבלים כלום בחינם, את זה הוד מלכותך יודעת. אני רוצה לרדת. מדוע? אני לא יקרנית. גרמת לאמא שלי סיפור גדול, אליזה. מעולם לא ראיתי אותה כל כך מאושרת. וגם אנחנו הכבשים אסירי תודה לך על מה שעשית למעננו. כנראה קרה משהו, היא חוזרת. מה קרה עוד מלכותך? האם שינית את דעתך? אין לך עיניים בראש, הארמון בוער! אוי! פרצה שריפה בארמון! השאירה משהו על האש. המטבח נמצא במגדל המזרחי והאש יוצאת מהמרתף. שריפה, כולנו בסכנה. איפה פרצה השריפה? באוסטרליה, הכל בוער. אז קבעו את האש, אני נחנקת מהאשן. מרצון היינו עושים זאת, אבל אין לנו מושג איך. אנחנו לא מתמצאים בחיבוי אש. משפחתי המסכנה, הם מוקפים בלהבות ונשקפת להם סכנה. אהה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 ה כשאצלנו באוסטרליה פורצת שריפה, אנחנו פשוט בורחים. כן, אבל זו פחדנות. לא, זו חוכמת חיים. או. המצב רוצי, תנסי לעזור להם. בסדר, אליזה. אנחנו זקוקים למים. איפה יש מים בסביבה? אין אף טיפת מים בקבעת מקום עד כמה שידוע לי. מה? הזדרזי! האש גוברת! את חייבת להתרחק משם מהר! ברחי! מדוע את לא בורחת? את מסכנת את חייך! קפצי! קפצי! אנחנו מודים לך על המאמץ, את ניסית כמיטב יכולתך, אבל אנחנו כבדים מדי בשבילך. את לא יכולה לזוז, כבד. אה?
זו עליזה. והנה גם המלכה וכל האחרים. יותר מהר! לא להתבטל! אתם איתיים כל כך! תן עוד אחד! יותר מהר! הנה! תודה! תודה רבה, בזכותך ניצלו חיינו. שטויות, אני לא עשיתי הרבה. עלינו להודות לכל תושבי ארץ הפלאות על עזרתם. אילולי הם, הדבר היה מסתיים באסון נורא. אתם נהדרים. את צודקת. ראינו הכל מרחוק. ואנחנו גאים בך. סלחי לנו על זה שלעגנו לך. אמא אמרה לי שאני צריך לקחת ממך דוגמה ולהיות כמוך. מעולם לא שמעתי מכם משהו נעים כל כך. כן, תהיה כמוה, אבל לא שמן כזה. או, סלחי לנו, אני באמת מתנצלת. הפרצוף המבוהל שלך מצחיק נורא. כל כך נעים שאפשר לצחוק ביחד עם כולכן. זה בוודאי היה חלום משעשע, נכון? מה? האמא אלמה הצעירה מוכנה לעזוב את ערבות אוסטרליה ולהצטרף למשפחתה בחדר האוכל האנגלי? אתה מפתיע אותי, אבא. מאין ידעת שהחלום שלי התרחש באוסטרליה? בשנתך אמרת משהו על קנגורו. כן, באמת פגשתי באוסטרליה קנגורו ודובי קואלה, ואני יודעת את קיצור הדרך לשם. מה? לא ידעתי שיש קיצור דרך לאוסטרליה. אבל על זה תספרי לי אחר כך. אם אתה רוצה. מובן שאני רוצה. לא יזיק לדעת את קיצור הדרך הזה. בואי. במרתף הארמון של מלכת הלב יש שם דלת סתרים, וכשפותחים אותה נכנסים לאולם מלא מדרגות, וכשיורדים בכל המדרגות האלה מגיעים לאוסטרליה. בפעם הבאה נספר לכם מה חושבת עליזה על טיול בחדור פורח. לא עבר זמן רב מאז המריאה על כנפי דמיונה לארץ הפלאות, ועליזה מוצאת את עצמה בעיצומן של ההכנות לחג התעופה שעורכת מלכת הלב. המלכה לוקחת חלק בתחרויות באופן אישי. היא בנתה כדור פורח גדול וצוותה על כל תושבי ארץ הפלאות לא לנסות אפילו להשיג אותה, מכיוון שעליה להיות המנצחת. תחרות מוזרה ביותר משום שהזוכה בה נקבע מראש. אבל עליזה נוכחת לדעת שגם כדי להפסיד יש לעשות מאמצים לא קטנים. לאמיתו של דבר, עליזה וחבריה נעזרים בתכסיסים רבים כדי לא להגיע למטרה בזמן. אבל את כל זה תראו בפעם הבאה. מה קרה היום? צפון הפך דרום, ההר עמוק מתהום, שחור נראה אדום. כולם אומרים שלום, אך הולכים הם לשום מקום. שם זה יכול לקרות. עליזה בארץ הפלאות, ארץ של צחוק ושל דבר, ארץ של הרבה.